שלום וברוכים הבאים, קוראים לי הנרי, אני קצת צרוד וזה הוולוג שלי I Wonder. בוולוג אני אראה לכם דברים מהממים ומקסימים, והפעם אנחנו נוסעים למטולה. זאת לא מטולה, אבל אנחנו נוסעים למטולה. לא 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 לא, תראו איזה יופי. אז נסענו לכמה ימים לצפון, בדרך עצרנו בשווארמה נימר, מקום מהמם, שווארמה משובחת מאוד, אכלנו שווארמה עגל מטובלת כדבעי, טעימה מאוד ובמחיר נעים מאוד. משם המשכנו לעמק החולה. בעצם עמק החולה הוא עמק שמשתרע בצפון הארץ, מקום אקולוגי חשוב מאוד. כמובן שבני אדם חושבים שהם יודעים הכי טוב, ולכן בשנות ה-50 האגם והביצות יובשו מחשש היתושים. רק אחרי כמה עשורים התברר הנזק האקולוגי החמור שהייבוש הזה גרם, והמים הוחזרו על מנת שבאמת הברווזים למשל יוכלו לטבול את הראש, כי זה הכי כיף. והעמק מקום מהמם ויפהפה, תוכלו לטייל בשמורה, בשבילים הנהדרים האלו, ולראות כל מיני בעלי חיים שנמצאים, למשל נוטריות, צבים, תאוים של מים, וכמובן המון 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 ציפורים. זה נקודה מאוד מאוד חשובה לנדידת הציפורים בעצם העונתית. עוד אנקדוטה נחמדה על הציפורים, באותו יום ממש, מאוחר יותר, באמת המזג אוויר היה ככה ככה, ומסתבר שבפינת האכלה שבה הציפורים אוכלות, הייתה סופת ברקים, וברק פגע והרג כמה גורים. אז אתם רואים, לא רק בני אדם מפריעים לבעלי חיים, גם הטבע לפעמים מפריע להם, זה קצת ככה, כזה מוזר כזה. בכל מקרה, משם המשכנו לבירת הצפון, לא באמת בירת הצפון, אבל למטולה, המושבה המהממת, וגם היישוב הכי צפוני בארץ. מטולה היא מקום נורא נורא קטן ונורא נורא חמוד. יש שם מחלקה על הקרח, זה מאוד מפורסם בגלל ההחלקה על הקרח, ויש גם בר, מסעדות. הנה הבר המהמם, הוא נקרא חקורה, באמת הגענו ישר להדלקת נרות, היה מהמם. אם תרצו, תוכלו כמובן לשחק בסנוקר, אבל בעיקר ליהנות מהאווירה המיוחדת שמקומות קטנים כאלה מאפשרים לעומת העיר הגדולה. מטולה יש לה היסטוריה מאוד עשירה, היא הוקמה ב-1896 בעצם בשיתוף עם כפר דרוזי. בהמשך הכפר הדרוזי מרד בשלטון העותמני והוחרב, ונשארה המושבה היהודית, כמובן היא הותקפה, כל מיני דברים כאלה. אם תרצו, אני אשים לינק לויקיפדיה, תוכלו לקרוא בעצמכם, בסדר? אבל אני מאוד מאוד אוהב את מטולה, באמת מקום כזה קטני עם וייב מהמם, כיף כיף כיף, אני מאוד ממליץ. אני אפילו אשים לכם בתיאור הסרטון לינק למקום מדהים ומהמם שתוכלו להתארח בו. בוקר בא, בוקר בא, אני צרוד כל כך. והמקום הנהדר הזה שאתם רואים הוא בעצם מבצר נמרוד. המבצר הזה שוכן טיפה צפונית למטולה, והוא מקום עתיק מאוד, נקודה אסטרטגית, שהיה בו מבצר כבר בתקופה ההלניסטית, זאת אומרת לפני הספירה, אבל החורבות שאנחנו רואים כאן הם מתקופה מאוחרת יותר, מהמאה ה-12, שבה נבנה בעצם מבצר על ידי השליטים המוסלמים, בניסיון להתגונן מפני הצלבנים הנוצרים שכל הזמן פלשו פה לישראל. מסתבר שכולם אוהבים לריב, אגב, כולם, בוא נריב, בוא נריב. אבל, bottom line, אם אתם רוצים לבקר בהמון מקומות של קק"ל ורשות הטבע והשמורות, אתם יכולים לעשות מנוי שנתי, תמורת סכום סמלי למדי, תוכלו להיכנס אתם ומשפחותיכם בחינם להמון אתרים, וזה באמת מה שאפשר לנו בטיול הזה, לראות המון המון אתרים. וכאן אנחנו רואים בעצם את נחל עיון, שזה בעצם נחל שמתחיל אי שם בלבנון ויורד כל הדרך עד לנהר הירדן. כאן אתם רואים את מפל התנור שהוא חלק מנחל עיון. מה שנחמד, או לא, זה לא מאוד נחמד, זה מעניין בנחל עיון, זה שבעצם ב-2005 הלבנונים או החיזבאללה היטו את הנחל בחלק הלבנוני שלו, והמים לא הגיעו יותר לישראל, ובהמשך רשות הקק"ל והגנים בעצם הביאה לפה מים מנחל דן, וככה הנחל חזר לזרום. זה מקום מהמם ונהדר, אני ממליץ לכם מאוד מאוד לבקר. זה גם נורא קרוב למטולה, זה ממש מרחק הליכה של כמה דקות ממטולי, והנה אתם יכולים לראות את מטולה המעתירה. ובסוף היום, ככה כדי לנוח ולנפוש עם קמין על האח, הלכנו למסעדת עיוני. כאן תוכלו לקבל אוכל ושתייה ובעיקר אווירה נעימה וחמודה. היי חברים, אז זה היה ממש כמה דקות על מטולה והצפון. אם אתם רוצים ככה חופשה ליומיים שלושה, תפרתי לכם אחת. ובנוסף עכשיו יש לי כמה שאלות ובקשות אליכם.
קודם כל, אם יש לכם המלצות על אוכל גיאורגי, אני מאוד אשמח לשמוע. ובנוסף, אם יש לכם המלצות על מסעדות ספציפיות בטביליסי, אני אשמח לשמוע. אם יש לכם מקומות אחרים בגיאורגיה מחוץ לטביליסי ששווים נסיעה, תגידו לי, תרשמו לערוץ, כמובן לינקים כרגיל בתיאור הסרטון, ותשלחו לי מלא תרופות סבתא לגרום, כי היא כואב לי. יאללה, צ'או, נתראה בסרטון הבא.